tamam Eskenci'de o. İnne, Bartes. יש לו ספר, אם אתה לא יודע, נקרא ספרו ייחוד וייעוד. יש פה צילום, עמוד 129. והוא כותב כך. הוא בעצמו. והגלויות המתחסלות ומתכנסות בישראל אינן מהוות עדיין עם, אלא ערב רב ואבק אדם. עפר לפה שלו. ללא לשון, ללא חינוך, ללא שורשים, וללא יניקה במסורת ובחזון של האומה. הוא אמר עליך, ועל אביך, ועל אבי, ועל כל אלה שבאו, כל הגלויות המתחסלות ומתכנסות לישראל, אינן מהוות עדיין עם. שמעת? 3,000 שנה לא היינו עם. מה היינו? אלא ערב רב ואבק אדם, ללא לשון, ללא חינוך, ללא שורשים, וללא יניקה במסורת ובחזון של האומה. עכשיו מה הוא רצה לעשות? הוא כותב בשורות הבאות. הקליטה הרוחנית של עלייה זו, מזוגה ועיצובה, הפיכת אבק אדם זה לאומה תרבותית. שמעת את הרשע הזה? איך הוא הסתכל עליך, אבק אדם? זה הסגן של האלוקים שלך. זה שבא לתמונים, כן. וגסגס לא מסימונים בית הזקן. לא? הנה עוד פתק. בשבילך עוד פתק. עוד פתק, לכבודך הכל. הנה נכון, לא נכון, נכון, לא נכון, נראה. עוד פתק. הנה נכון או לא נכון? עוד פתק. הנה, הנה. הוא זכה, לא הכיר אותו. עכשיו תשמע. תשמע. קטע מהמדריך השומרי, דצמבר 56, שתוכנו מדבר בעד עצמו. כיצד ננהג בחניכים הדתיים, הוראות שעה. בין חניכינו אנו פוגשים לא אחת בחניכים דתיים, בייחוד בהדרכה במעברות יישובי עולים. מובן שכוונתנו היא להביאם לידי הכרה, כי אמונתם באלוקים משוללת היגיון והצדקה, וכי הדת היא פרי המשטרים הריאקציונריים, ואין לה זכות קיום אצל הנלחמים למשטר מתקדם. אולם דרך החינוך להכרה זו אינה קצרה. נשאלת השאלה מה צריכה להיות תגובתו הראשונה של המדריך ומה הדרך בה יחנך את הנערים והנערות להבנת מהותה של הדת והתרחקות ממנה. נחלק את הבעיה לשתיים. בתקופת ארגון הקבוצה אין המדריך צריך לומר לחניכים כי הוא רוצה להביאם לנטישת האמונה הדתית. להפך, הוא צריך לחזק את דעתו של החניך שבעיה זו ניתנת לשיקולו האישי, ואיש לא יכריחו להאמין או לכפור. כל זה מדובר כמובן בהתחלה. עכשיו, אם ישאל המדריך על יחסו הוא לבעיה, אין הוא צריך להסתיר את האמת, אלא לומר אותה בצורה שלא תפגע בחניך. ישנם מדריכים המפריזים בפחד מפני פגיעה באמונתו של החניך, ומשתדלים לשכנעם שגם הם המדריכים דתיים הם. מובן שזהו משגה, כי הקשר האישי של המדריך תוך ידיעה שהוא איננו מאמין, מהווה גורם חזק בריחוק החניך מהדת. נוסף לכך, לשקר יש רגליים קצרות, ואם הוא יתגלה לחניך יתערער כל אמונתו במדריך. בקיצור, בשלב זה ינהג המדריך בסובלנות, להשתדל לבטל את חשיבותה של הדת, כגורם מפריע לחברות בתנועה. זה עוד ממשיך. ההורים שלנו, כשהגיעו לארץ, לא קיבלו פנקס אדום ועבודה אם לא היו מוכנים להוריד את הזקן בפאות. היה אחד, קראו לו ברנר. כולם מכירים את ברנר, אולי רק בשם, אבל לא ידעו מי היה האיש. אם היו יודעים, אוי ואבוי, אם היו יודעים. אבל הערב ידעו. אז הוא כתב ככה.
הוא כתב שחור על גבי לבן בשנת תרע"ט. זה מופיע ברשימה על ביאליק. האם לא יציפו את רחובותינו עכשיו פרצופים ידועים מכל הגטאות חלאת המין האנושי? שמעת איך הוא קורא ליהודים? שים לב מה אומר. אין עם של יהודים אין בעולם. אין עם של יהודים בעולם, שמעת? הן הגלות סוף סוף יכלה לנו. אין כבר עם. יש בהולים מטומטמים ומופלגי תורה בליטא. טיפשים ופראים בפולניה. הדיוטים ונבזים בגליציה. נרקבים ומעלה באשד בהונגריה ורומניה, הוא קורא ליהודים. גסים בקהים באנגליה ואמריקה. שנוררים ומזוהמים בפלסטינה. צבועים אנוסים ודשנים קרסנים בגרמניה ובפרנציה ובאיטליה. וכולם, כולם ספח אתם לעצמם ולעם אשר בתוכו הם יושבים. זה יהודי היה? זה היטלר יכול היה ללמוד ממנו. אחר כך הוא כותב, העבר ותרבות העבר שלנו הינם אפסיים. זה נכון. זאת צריכים אנו הנשארים לדעת בכדי להתחיל הכל מבראשית. ככה קמה המדינה. ראית פעם גילת עצמאות? מה כתוב? הנה עם חדש קם בארצו. מה חדש? זה לא כבר קיים 3,300 שנה? לא. פה חדש! שכח את העבר! אין עם יהודי שהיה פעם! אנחנו יוצרים עם חדש. אתה חושב שזה רקוב? הנה עוד אחד. הוגה הדעות של התנועה הציונית, הסופר חיים הזז, מסביר בדיוק מה זה ציונות. ומה זה יהדות? הוא אומר כך, הציונות מתחילה ממקום הריסת היהדות, ממקום שתש כוחו של העם. עדיין לא נאמר דבר למהותה של הציונות, היא הרבה יותר עמוקה, הרבה יותר הרת תוצאות עצומות גורליות ממה שהיא נראית לעין וממה שנאמר בה. דבר אחד ברור, הציונות לא המשך, לא רפואה למכה, היא עקירה והריסה, היא ההפך ממה שהיה סוף. כמעט שאין לה חלק עם העם. תנועה לא עממית בהחלט. לא עממית יותר מהבונד, ההתבוללות והקומוניזם. אדרבה, הציונות מסיחה דעתה מן העם, מתנגדת לו, הולכת נגד רצונו ורוחו, חותרת תחתיו ועוקרת אותו. ופורשת ממנו לדרך אחרת, למטרה רחוקה מסוימת, היא וקומץ אנשים בראשה. גרעין של עם אחר, בבקשה לשים לב. לא חדש ולא מחודש, אלא אחר. מי שאינו סבור כך, או שהוא טועה, או שהוא מרמה את עצמו. ארץ ישראל זה כבר לא יהדות, כבר אפילו עכשיו. על כל פנים, יהדות אחרת, אם רוצים אתם לרמות את עצמכם ולשמור דווקא על השם הזה. אבל לא אותה שהייתה 2,000 שנה. לא אותה לגמרי לגמרי, היא לא המשך, היא אחרת מיוחדת לעצמה, היא כמעט עניין לא יהודי, כמעט בהחלט לא יהודי. ומה אם עתידה ארץ ישראל לתפוס את מקומה של הדת, והיא סכנה גדולה לקיום האומה? שינוי ממרכז קיים למרכז חולף, מיסוד מוצק ליסוד של שבתו הוא? צאו וראו, אפילו פה בארץ ישראל הם נגדנו. כל היישוב הישן, כל היהודים האדוקים, יהודים סתם כמו שהם בכל מקום ובכל זמן, הלא פניהם מעידים בהם ומכריזים ואומרים, אנו איננו ציונים, אנו הננו יהודים יראי שמיים. הלא דבר הוא, אנשי המזרחי אינם באים בחשבון, אלה הם המשכילים הקטנים הנאיבים של התנועה הציונית. אני מדבר על העם, על העם ביסוד ושורש. ואם החוש שלהם אינו מטעה אותם, ואם הם צודקים. זה ציונות, וזה המדינה שרצו להקים לנו פה. יש פה עוד הרבה חומר, אבל אין זה המטרה, רק דע. רוצים פה שלא יהיה עם יהודי שהיה חדש. אתה רוצה את השם הזה יהודי להמשיך? תסחוב אותו עוד כמה שנים. אבל הנוער כבר לבד אומר, אני לא יהודי, אני ישראלי. לפני 6 שנים,
נשארו 400,000 בני תיכון, תלמידי תיכון. אם היו מעדיפים לבלק, אילו ניתנה להם הבחירה, גויים היהודים, 70% אמרו גויים. מה יש לו מיהדות? מה זה יהדות? הוא יודע בכלל. תעצור יהודי בחוץ שיגיד קריאת שמע בעל פה, הוא לא יודע. תשאל אותו כל השחקנים הקושים, הוא יודע. מה הוא יודע על יהדות? מי היה מכבי? הוא לא יודע. מכבי? הוא יודע. מכבי תל אביב? מכבי תל אביב. מכבי יבו מכיר. מי זה מכבי היום? כשחרטו המכבים על המגינים שלהם, מכבי זה הראשי תיבות של הפסוק, מי כמוך בעירים השם. היום מי זה מכבי? אולסיפרי? כושי?